התחלתי להקליט. וואו וואו וואו, אתה לא נורמלי. הלוואי וישמעו את זה בהקלטה. אני בן בעייפות. מאיר, אתה עושה מלא רעש. מה פתאום, עוד זה? אחר אני עובד לילה. אין בעיה, עוד אחד אחרי וזהו. רגע. לא. לא? אנחנו משחקים עד 6 בבוקר. אוקיי. טוב לדעת, טוב לדעת. עוד זהו. מה עשיתי? אז שואלים אותך לסירובים כנראה, בדיוק. אני אגרתי אותך. לא, שואלים אותך מפותח. כן. אמרתי לך, יש לי אוזניות לפני 200 שנה שקניתי, לאיזה 15 שנה? שקניתי פלאפון, כאילו? ושומעים בהם יותר טוב ממה שאתה... ממה ששומעים אותך, כאילו. אני מגמגם, כי אני לא מרוכז. אופס. אולי מישהו יעלה למעלה ואני אעשה קמפ. או ש... טוב, ריינור עושה קמפ. אף אחד לא עושה קמפ. אתם חייבים להתחיל להזיז דברים. אז הוא לא יעשה קמפ כבר. יש ברייטווין למעלה, תהרגו אותם. למה? אוי, מאיר! ריינו ריי אף קיי. ריינו, ריינו, ריינו. לא. מה, הוא חושב שאני פרייר? עכשיו מגיע למעלה? ברייט מלמעלה. אופס. הלכתי. רק שלא יקפצו, יהרגו את ריינור. מה, נספיק לעשות את הקמפ מהר? אהה! לא מבינים מילה. תגביאו אותי, תגביאו. למה פתאום? לא צריך להגביא אותך. זה לא שלא שומעים אותך בגלל שלא שומעים טוב. יש לך יותר מדי רעש. לא שומעים אותך כי המיקרופון שלך דפוק. הוא עובד פעם כן, פעם לא. אני אלמיך אותך אם כבר. יש לנו יותר נזק לזה, נראה לי. חסר לנו... ריינור. בוס? לא? טוב. מובילים עלינו. ריינור חייב לבוא. ריינור מגן למעלה. זה רע מאוד. אני אלך מפה, אתם תהנו לכם שמה. תראה, ראיתי, הם צדים אתכם אחד אחרי השני, אז אמרתי מה אני אחפש. אני שומע
בעייתי לי ללחם נגד מישהו שכל הדמג שלי זה אוטו אטאק והוא נגד זה. לייזר או בליינד? אני אבוא אליכם. אפשר להרוג מישהו. הם יותר. מה? איך לא פגעתי בו? אפשר להוריד את זה. אוי, אני שונא את הפלאפון שלי, הוא עושה לי טון טון טין, כאילו הגיע הזמן לישון. הוא לא יכול לזכור שבוע שבוע. מספיק. נוריד את הבוס? בוס, בוס. שיקרתי? מה אני אעשה? מצאתי משהו בדרך. הורדתי בוסית. I have a dream that one day heroes of the storm give us new heroes. אולי אני ארביץ לזה. רציתי רק להרביץ ל... ללמוד על. מה? הוא נעלם לי מהריינג', אפילו לא ראיתי אותו. מאיר התייאש מה זה, הוא רשם לנו בצ'אט. אתם הורגים בלעדיי, לא כיף איתכם. זה לא היה הדיל. זה לא מסכימים. אני אעשה את הקמפ למטה. רק שלא יבוא מישהו. אם באמת אני אבוא עכשיו, הוא יהיה גמור. הוא לא יבוא. אתם כולכם מתים? כולכם? מה תעשו שם? הוא ימות אם הוא ילך.
רק שלא יבואו אליי. קחו דיאבלו. אהבתם את הדיאבלו? טוב, עוד וייב אחד ואז נלך לבוס. לא, בסדר, כולם למטה. אני שומע טוק, טוק. דפקתי להם קצת בליין, אז זה יעכב אותם. הם מובילים עלינו, צריך להגן. האמת לא הייתי שם, אז זה משנה. איפה אתה? דיאבלו היה בשוק, הוא לא ראה את זה בא. רגע, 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 עכשיו. אפשר כולם ללכת הפוך, למטה. מה? למה למעלה? אם אתה עושה ככה, הם חייבים להגן בשני הצדדים. ירד לי הרבה חיים ממשהו. עוד לא, עוד לא, עכשיו. היי. אני מת כמו אוויר. אני אביא אותה עוד מעט, אם היא תהיה בריינג'. אני אעשה את הקמפ למעלה. אלדין יבוא אליי, רק שלא יבוא עם ברייטווין, כי אז יהיה קשה. תראה, יש פה אלדין. מה, למה אף אחד לא אמר לי שהוא עולה? מה זה אמור להיות? לא פגעתי. אני רוצה את האלדן. אפשר שאחד יעשה את הבוס והשניים יורידו את הקיפ. או שפשוט נסיים ככה את הקור? זה מוזר. הם היו ממש לא טובים נראה לי.
ויקטור יהיה. הוא עושה פרסומת לאיפה שקונים את המוצרים. רק ויקטור יהיה. אדם, can you so... מה? So what I want, כן. מה אני רושם? קיבלתי אפק.